בואי דורתי, את לא רוצה את התפוחים ההם. מה זה? למה שהתפוחים שלי אינם מעודנים? לא! היא פשוט לא אוהבת את האיש של הטלטרה. הצלחנו לברוח. אל תיבא לי מהם. הרגישי כמו בבית. זה אישה סוניפה. מה? כן. תראה. אמרת משהו? אמר שמן. שמן, מה? או! איפה נשים לך קודם? בפה. הוא אמר בפה. איזה יופי, אני יכול לדבר. אנא, לשמן את הידיים, את המרתקים, את הכל. זה כואב לך? לא, זה נהדר. אני מחזיק את הגרזן הזה כבר המון זמן. איך? זה קרה לך? ובכן, לפני שנה בערך אני קצבתי את העץ הזה, ואז פתאום התחיל לרדת גשם, ופתאום אני החלטתי, ומאז אני ככה. עכשיו אתה מושלם. מושלם? אבל תקשיבי לגלר שלי. טוב מאוד? איזה הד! אבל הוא ריק. הפחח שכח לשים לי לב. אין לך לב? אין לי לב. זה חלול. אני לא מפחד ממנה!
אני אבוא איתך לבזן, אפילו אם לא יהיה לי סחר, ממלא מזרון ממנו. גם אני אבוא איתך לבזן, גם אם הוא לא ייתן לי לב, פח זבל. נראה אותה עושה עם מיני פח זבל. אתם החברים הכי טובים שהיו למישהו אי פעם. אבל בשבילי, נדמה לי כאילו אני מכירה אתכם כבר קודם. אבל לא ייתכן. לא, לא ייתכן. את לא היית פה כשמילאו אותי ותפרו אותי. ואני אמרתי שם, חלוק כבר המון זמן. מה זה משנה? מה שמשנה זה שאנחנו חברים עכשיו. נכון מאוד. לאוץ? לאוץ. לאוץ. אני לא אבליך אתכם להתלוות על ידי אריה קטן.
אספר לכם איך אני מרגיש. Now.